נוסעים נכבדים, הרכבת של השעה 5:23 לבנימינה נכנסת לרציף 1, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. נוסעים נכבדים, הרכבת של השעה 5 ונכנסת לרציף 2, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. לידיעתכם, הקרון הצפוני ברכבת מיועד לבעלי כרטיס מקום שמור בלבד. נכנסת לרציף 2, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. נכנסת לרציף 1, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף.